שלום. יש בפרשת תזריע אמת מדהימה, מדהימה. מתואר שמה לידה, טומאת לידה, צער לידה וטהרת לידה. אבל מיד אחר כך התורה עוברת לדיני מצורע, ואתה אומר, רגע, לידה זה הדבר הכי בריא שיש. מצורע זה הדבר הכי חולה שיש. ולמה התורה בכלל הרבבה אחד עם השני? שאלה קשה. שפותחת לנו צוהר להבין משהו פלא, פלא גדול. מה זה מצורע? אנחנו לא מכירים את זה בכלל היום. אבל קל יותר להבין אם מתבוננים וזוכרים שמי שאנחנו מכירים מצורע מהתורה, מי שקיבל צרעת בתורה זה משה ומרים. והגמרא אומרת שגם אהרון, וזה פלא, מה זאת אומרת? שלושת האנשים הכי גדולים שאנחנו מכירים מהתורה, הם אלה שקיבלו צרעת? הרי זה בדיוק הכי לא מתבקש. אם בכלל נעבור לכתובים, אז נראה שצרעת מופיעה נגיד אצל עוזיהו, המלך שהלך להקריב קטורת במקדש, אצל העוזר של אלישע, גחזי. מה זה? התשובה היא, צרעת מופיעה כשיש דבר טוב שצריך להיוולד ולא נולד. כשמשה רבנו יש לו שליחות לגאול את ישראל והוא לא גואל אותם, אז הוא מקבל צרעת. יש לך כל כך הרבה כוחות, יכולות, אנרגיות, ברכה אלוקית, ואתה לא עושה את העבודה שלך? אז זה יוצא רע. אותו כוח שיכול להיות טוב יוצא רע. אותו דבר מרים, את זאת שהבאת גאולה לעם ישראל. ברגע שאת מוציאה את כוח הדיבור שלך, שהביא שירה לעם ישראל, הביא נבואה לעם ישראל, הביא גאולה לישראל, את משתמשת בו בכיוון הלא נכון, זה יוצא רע. שמרחם, זה מצורע. אותו דבר כתוב על המשיח. הגמרא אומרת, קוראים לו חברא דבי רבי. אומרת, כמו שאמרה שהיא מצורע, מצורע? משיח? איך יכול להיות? כן, כשהמשיח כנוס, גנוז, עוד לא יצא מן הכוח אל הפועל, כל האנרגיות האלה באות באופן שלילי. אבל כשהכל יצא טוב, זה כמו משה שמביא גאולה, כמו מרים שמביא גאולה, כמו אהרון שמביא גאולה, זהו, זה כאב לידה. זה כמו צירי לידה. ולכן, כל דיני מצורע מופיעים בפרשת תזריע, באותו פרשה שעוסקת בלידה, עם כל הכאב והברכה שבתוכה. כן, הלוואי נזכה כולנו שכל הכאבים האלה יצאו, יתהפכו, יצאו לטובה, לא בצורה רעה, לא כמו לשון הרע, שזה כוח דיבור שיוצא רע, אלא שיצאו כולם טוב. כן, כשאדם מדבר טוב, אז הוא זוכה לתקן את החטא, חטא הצרעת. ולוואי נזכה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.